יש התפוח הגדול, שזה ניו יורק, ויש התפוח הנגוס, שזה... מקינטוש. זה אפל, חברת אפל. כן, אבל אנחנו רוצים לדבר על מקינטוש. משבר זוטה בחברה הענקית הזאת, המייסד, אחד המייסדים והמנהל עד כה, סטיב ג'ובס, הודיע שמצבו הבריאותי לקוי והוא יוצא לחופשה. מיד צנחו מניותיה של החברה ב6%. עכשיו, אפל זה לא המחשב, אפל זה מסתבר כך דאץ', וזה מה שמוכיחים לנו קובי שלי ורון שלי, שני אחים, למדו שניהם בניו יורק, יוצרי הסרט מקהדס, שעוסק באפל ובמאמיני, בחסידי המותג הזה. מה אתם מספרים בעצם? אנחנו בעצם באים לספר שאפל זה, כמו שאתה אמרת, לא רק מחשב, ובעיקר זה קהילה של אנשים. ואותנו כיוצרי סרטים עניינה התופעה הזאת של הקהילה של האנשים שהולכים אחרי מק באש ובמים מיום הולדתה. למה שאנשים התאהבו עד כדי כך ממכונה? מה שקורה, אנחנו רואים בסרט כמה תהליכים שקרו במקביל שהביאו לתופעה הזאת. מצד אחד, מק הביאו את המחשב הראשון, שבעצם התפיסה של סטיב ג'ובס הייתה, המחשב צריך להיות כמו טוסטר, אתה מכניס לחשמל וזה מפעיל. כן. זה פנה לאנשים שפתאום גילו את האפשרויות של מחשב, אנחנו מדברים על שנות ה-80, זה הקהילה של האומנים. האנשים האלה נפגשו, התחילו להיפגש באוניברסיטאות, בכנסיות, באולמות התאמנות. לפני האינטרנט, רשת חברתית בעצם אמיתית שקורית בעולם האמיתי. זה הצית את התשוקה של אנשים למחשב. זה תהליך אחד שאותו אנחנו סוקרים. במקביל יש את המנכ"ל האגדי סטיב ג'ובס, שהוא בעצם מיתולוגיה, כוכב רוק, שהוא מביא לקהילה הזאת את החידושים בעולם הטכנולוגי. וככל שהמחשב הולך ותופס חלק משמעותי בחיים של כולנו, החלק של מק בקרב הקהילה תופס יותר ויותר. למה משתמשי ווינדוס לא יצרו קהילות כאלה? בעצם אפשר להגיד שאחד הדברים זה שאפל יצרו גם את הפילוסופיה של האנדרגראונד. האנשים שנלחמים בביג בראדר, מייקרוסופט, הם אלה שהיו צריכים להביא את השינוי. אבל בשלב מסוים הם גם היו תלויים בו. בהחלט. בשלב מסוים הם גם היו תלויים בדיוק במייקרוסופט ובווינדוס. ועד שעשו את האדג'סטמנט של הווינדוס למקינטוש, החברה כמעט נסגרה מקינטוש. ומי שהציל אותם, דרך אגב, שהחברה הזאת כמעט הלכה לפשוט את הרגל, זה הקהילה. כי סטיב ג'ובס יצא, הקהילה היא אלה שאנשים שהתגייסו להציל את המחשב. מעניין, סטיב ג'ובס הודיע שהוא פורש למעשה מסיבות בריאות, והוא היה הכהן הגדול. זאת אומרת, הוא היה הכהן הגדול של הדת. מה יקרה עכשיו עם הקהילה הזו? זו השאלה הכי גדולה, וזו שאלה שאנחנו בעצם עתידים לראות את התשובה שלה אולי ב10 שנים הקרובות. אנחנו חושבים שאם המנכ"ל הנוכחי ישכיל בעצם כמו במשבר הראשון של שנות ה-90 לחבק את המובילי דעת הקהל בקרב הקהילות החדשות, שזה הבלוגרים והפודקאסטרים שאנחנו גם אותם ראיינו, הם ידעו להפיץ ולשמור על הגחלת. בואו נראה קטע ראשון, נציג בפניכם שני קטעים. הראשון מתאר את האירוטיקה, או את ההקשר האירוטי של השימוש במקינטוש. How's the Mac changed my life? Not fast enough. It's kept me isolated, it's kept me from having a wife, it's kept me from having a life. It's always best on a Mac. Everything is best on a Mac. Are you kidding? Wow. First of all, I've never knowingly slept with a Windows user. Ever. That would never, ever happen. Not knowingly. Sex with a Windows user is like, oh no, baby, it's gonna be so good. It's gonna be so good this time. No, really, I won't crash, I promise. You're just sitting there in the bed going, זו פרודיה, לא? היא לא מתכוונת. היא באמת מתכוונת לזה. היא מתכוונת לזה? כן. בטוח, שימוש במק הוא קשור במערכת שלמה של ערכים, של דימויים, ולכן היא לא תשכב אם מישהו משתמש בווינדוס. לפחות זה מה שאפל תמיד רצו לייצר, את הפילוסופיה של אנחנו שונים. זה מה שנחשב במייקרוסופט. איבדת עוד אפשרות אחת. נכון. אבל בעצם הסרט חוקר את כל הסיפור הזה. הטקסט שהיא אמרה בסוף זה טקסט שאנחנו משתמשים בו הרבה. הפעם זה יהיה בסדר. טוב, בוא נראה את הקטע הבא. If you were to ask me what my three major influences were, they've got to be, you know, my dad, John Lennon, and Steve Jobs. He's the best. He is the Tom Hanks of CEOs. I'm willing to follow him.
think that whatever he says is fine with me. You're great, Steve. I'll always love you. And Steve said, let there be forgiveness for my people. My people have been down for too long. Great job. מה, הם מתפללים לסטיב ג'ובס? הם נפגשים ומהללים את סטיב ג'ובס. אנחנו לא היינו מודעים לכוח שלו. זה התחיל בעצם כמחשב יצירתי. נכון. זאת אומרת, הגרפיקה והאפשרויות לעשות דברים. זה היה הרבה יותר חשוב להם מלייצר חלונות או לייצר מדפסת. אבל עכשיו זה הפך להיות די המוני. איזה המוני? אתה יודע בכמה הוא יקר יותר? אבל הוא הפך היום זה כבר לא קהילה, הוא כבר לא מחתרת, ואפילו את האספה השנתית ביטלו כבר. וזה בדיוק מה שהסרט מתאר, את התהליך של הפרידה, מהרגע שהמותג הזה הפך להיות סקסי ואופנתי, איכשהו לאט לאט נפרד מהאנשים שהביאו אותו לשם, ופונה למיינסטרים, מה שנקרא. ובמקום למכור להם כלי שנותן להם ביטוי, הוא נותן להם כלי שמכתיב להם מה הם הולכים לראות, מה הם הולכים לשמוע, איך הם הולכים לעשות את כל. הטירוף הזה, אין לי מילה אחרת, עבור הסגידה למוצר, למכונה, קיים גם בארץ? גם פה יש... אתה יכול לראות את אותה סגידה דווקא פה בארץ, אני חושב שזה מזכיר לי קצת את שנות ה-80 בארצות הברית. הלכידות הזאת של הקהילה, המעטים מול רבים. אתה יכול להגיד שבהרבה מבונים הקהילה בארץ היא לא פנאטית כמו בארצות הברית, בכל זאת זה ארצות הברית. אבל מידת נאמנות תשוקה למוצר, בעצם קיים. שניכם, שני אחים, למדתם בניו יורק, נכון? בשתי אוניברסיטאות שונות. ואתם עובדים שם? אני עבדתי שם באולפני HBO, הייתי עוזר עריכה, ויותר מאוחר גם עשיתי 2 סרטים. ומה אתם מתכוונים לעשות? ביחד תמיד? אתם עובדים ביחד? אנחנו... כמו אחים טביאני, נגיד. אנחנו... עובדים, מוצאים תמיץ אחד לשני, והתהליך הזה של על איזה סרט אתם עובדים עכשיו? עכשיו אנחנו עובדים על 2 פרויקטים במקביל, שגם הם יהיו בארצות הברית. סרט אחד על קייטנות כסף בארצות הברית. קייטנות כסף? מה זה קייטנות כסף? אם אותי שלחו לקייטנה עם שוקו ולחמניה, ילדים בארצות הברית שהולכים ללמוד על בורסה, מה זה מניה, המדריך עם עניבה ומכנסיים קצרים, מכנס אותם ביער, ועכשיו מסביר להם מה זו בורסה. כן, עושים להם טיולים בבנקים, בבורסות. תודה רבה, שיצליח. תודה רבה ובהצלחה.